אז יצאנו רגע לטיול מהקליניקה, ו... רוצה לדבר על משהו שיושב לי בלב ובראש כבר כמה שנים טובות. אני קורא לזה Mad Shapes. הרעיון הוא לעשות פרויקט שנותן במה, הומאז' לכל השייפרים שיש בארץ ולכל הפרוגרשן שקורה היום. הרעיון הוא בעצם ליצור פרויקטים ספשלטיז של גלשנים ייחודיים, שאני שם את המוח ואת הניסיון שלי ביחד עם המוח, הניסיון והידיים של השייפר, כי לי יש ידיים עקומות לגמרי. המוח עובד סבבה, אבל הידיים על הפנים. אז הרעיון הוא בעצם לקחת את הצרכים המיוחדים שהגלים של הים התיכון מספקים לנו, ולתת את המענה המאוד מאוד מיוחד ברזולוציה הכי גבוהה שאפשר, שזה הצרכים שלי בתור גולש, שמייצג הרבה אנשים פה, ואת הגלים הלא משהו, ואת הגלשן ואת הכלי שיתאים לגל הספציפי הזה. אז אני הולך עם כל שייפר משנות ה-70 עד היום ועושה דגם. אז אני מתחיל משנות ה-70 ל-old school twins, לאזור הזה, ואז נלך לשנות ה-80 ל-new school twins, עד שהגיע הטרסטר המפורסם, ואז נתקדם לפישים מיוחדים בשנות ה-90, ואז איפה שאנחנו נמצאים היום בשנות 2000. משפט מאוד חשוב שחרוט לי עוד מהימים שעבדתי עם אלון דסה, חבר שלי מאוד מאוד קרוב שהיום גר בקלאוד 9, הוא אמר שבגלל שאנחנו גולשים על הגלים הכי גרועים בעולם, אנחנו צריכים את הגלשנים הכי טובים בעולם. ואני רואה את זה בעצם, אני רואה את המענה הזה היום בשוק עם כל התוצרת חוץ, אבל גם תוצרת הארץ, יש פה יופי של ידיים, יופי של ניסיון וגולשים שהם מספיק טובים במים כדי לדעת לתרגם מה קורה בקרש עצמו, בקצף, ואז להוציא את זה בחזרה למים. אז זה בסופו של דבר פרויקט של אהבה, ולראות לאן זה יתפתח. קצת אהבה, קצת חשיבה, והמון הלוע.